Hola amigos, soy Mary Miriam Arari desde Israel. Estoy en el Canyon Agadol de Petah Tikva, centro comercial. Es Hanukkah. Ya van a aprender la Hanukkía. של החנוכיה. כל מי שכאן יכול להתקרב אלינו ואנחנו הולכים להדלקה. רק לפני שאנחנו נתחיל להדליק, אנחנו נגיד משהו כאן על החג. אם אתם יודעים שאנחנו עכשיו עושים את המצווה של חנוכה, מה קורה? מה קורה לנר? נדלק אש, נכון? ככה אנחנו צריכים לדעת שכל מצווה שאנחנו עושים נדלק אש. כי הנשמה שלנו היא כמו נר. כל יהודי יש לו בגוף שלו נשמה, והנשמה הזאת היא כמו נר. אם מדליקים אותה, היא יכולה לבור. רק צריך לשפשף אותה טיפה, ואז היא נדלקת. כשאנחנו עושים מצווה קטנה, אנחנו מדליקים את הנר של הנשמה שלנו. אז עכשיו אנחנו נכבד את ניסן, איזה שם יפה. אנחנו נכבד אותו להדליק את הנר השני של חנוכה, והוא יגיד את הברכות בקול, וכולם יענו אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.